אני יודע שהנחתום אינו אמור להעיד על עיסתו, אבל לפעמים פשוט אין אפשרות אחרת. ובפרט שהספר שאנחנו מדברים עליו, אח צעיר לספרי הראשון, סיפורונים, מורכב מאוסף של סיפורים הדנים בנושא המוסר, או בעצם בהיעדרו. שהרי בפנים, עמוק עמוק, אנחנו כולנו יודעים שאנחנו שקרנים ורמאים ובוגדים והולכי רכיל. בקיצור, מפוקפקים. אז למה לא לדבר על זה? המצרכים. מקלדת אחת, מוח זדוני אחד, לב רוטט אחד. זוג ידיים יכול בהחלט לעזור. מערבבים היטב, לשים, מרדדים, בוזקים חום ואהבה, ומשם לתנור האפייה. עזרו לי להדליק את התנור. תמכו בספר. לא תתחרטו. תאמינו לי. לי זה עלה יותר.